אפשר להניח את זה בצד. בבקשה. אני אעזור לך עם זה. יפה. הופה, זה מתאים לך בול, חן. תראה אותו מישהו מחייכת, אה? אתה זוכר כשפתחנו את המקום, היינו אומרים בכל בוקר. בוקר טוב, אתה לא מנסים. מה אתה מדבר? אני זוכר טוב מאוד, אתה לא זוכר. אני לא זוכר. אם לא מחייכים, זה היה סיוע. אז אנחנו נתחיל ככה, יש לנו קרם פטיסייר על שושנת קינמון, בצק תותים עם נביעות של סקוץ'. אם את רוצה לשמח קצת כמו שאת חולמת, הכי נמוך. אפשר לקפוץ ישר לבצקים ותנורים, אה? ריפים? נו, מה עכשיו? ידעתי שהיינו צריכים לעודד אותה. אני עכשיו היא בטוחה שאנחנו ניתן לה לנסוע ללמוד ביפן. מצד שני, אספקה בלתי נגמר של קרטטן, זה יכול להיות גרוע יותר. נו, אדל, די. זה רציני הסיפור הזה, זה מטריד אותי. אני שרי, שסה, גם אותי זה מטריד. זה חמור מאוד, זה רציני, אני יודעת. אני אומרת לך, אין מסע והיא לא תעדיף פטיסרי צרפתי. לפחות הצלחה שלנו, שעושים אותם יפן. אני לא מתקלח. בסדר גמור שווה ותחזור ממך. למה מחר לא? תהנה מותי. מה יש לך? אתה יודע, אני עושה ממש בבית, והם באמת לא שמים לב לכלום. זה מה שבא לך? וואי, אתה חושב בקטן? למה מה את עשית? אין סיכוי שאני מגלה לך. אני רק אגיד שזה כל כך מטורף, שאם אני ואבא יגלו, הלך עליי. וואלה! מראה גלימון, כפי שלומדים באקדמיה של הקורדון בלו. יפה. יפה! זה מושלם מה שאת רואה פה, אני אומר לך, אין על המאפים הצרפתיים, אין. כן? וואלה, גם לך. מה זה? מה זה? מה רואות עיניי? מה זה? זה כלי שלמות החיתוך, הצורות, זה הכל את עשית לבד? כן, זה הכל בזכות הסכינים היפנים האלה. באמת? הם מאוד מדויקים. יש סרטונים שמסבירים איך עושים את זה, אבל אי אפשר סתם סכינים מטבח, ניסיתי. מה אתה אומר? מיכה! כן. בוא תראה, אתה חייב לראות מה נעשתה פה. וואי, יצא לך ממש בונבונה מראה גלימון.